מה זה ויתור מבחינת המושג? אני לא מכירה, כלומר, את התוכן, את עיקר הקמפיין, אני יודעת שזה קמפיין מחאה. אני לא מכיר את הארגון הזה. אתם יודעים מה זה פמיניזם? נשים עצבניות, תודה. ברכה ברד היא לא מורה, גם לא ממש רצויה ברוב בתי הספר. אבל כשהתלמידים כבר לא מצפים לתשובות במערכת החינוך, לסוגיות שבאמת מטרידות אותם, דווקא בוויכוח הלא פורמלי הזה צומח דיון אמיתי על שוויון, מגדר ופמיניזם. אגיד לך משפט ותגידו לי מה דעתכם עליו. אם נשים רוצות שיפסיקו לאנוס אותם, הן צריכות להפסיק להתלבש כמו שרמוטות. צריכות להפסיק להשתובב בלילה לבד. אחלה. מעולה. הם לא רוצות שיאנסו אותם. תגיד לי איך להסתובב, מי להסתובב שלא יאנסו אותי. מישהי שהתלבשת יותר חשוף ולא יודע, אולי הוא רוצה יותר תשומת לב. מה קשור לתשומת לב? זה שאני הולכת... זה לא קשור לתשומת לב. עם מקשורת לא אומר שאני רוצה תשומת לב. זהו, זה לא מה שאני רוצה תשומת לב. זה לא אומר שאני רוצה, וואו, בנים, בואו, תאנסו אותי עכשיו, זה מה שבא לי. מילה שרמוטה מדברת על אישה שמזדיינת יותר מדי. מי יכול לאנוס אותך אם את שרמוטה? אם את שרמוטה, את תמיד רוצה את זה. מותר לפגוע בה, ואם היא אחרי זה תלך לרשויות, אז יגידו לה, אבל את שרמוטה. איך יכול להיות שלא רצית את זה? מצב אידיאלי זה שהגברים הולכים לקרבי וכל זה, ונשים יכולות להיות ג'ובניקיות. למה? למה מצב אידיאלי צריך להיות ככה? בגלל אנשים כמוך המצב הזה ככה, זה לא אמור להיות ככה. בדיוק. הגבר הלך וצעד, והלך ונלחם, והאישה נשארה בבית וטיפלה בילדים. לא מכתיבו, זה הביולוגים. מה ביולוגים את זה שאני צריכה להיות בבית? כשאת אומרת לא למה את מתכוונת. חנכים אישה מגיל צעיר שהיא צריכה להיות עצמאית. אתה מסרס את הכוח הכי חשוב שיש לה. כשהיא אומרת לו למה היא מתכוונת. סוטים אני קורא לזה. כשהיא אומרת לו. זה רק אנשים מדברות ככה, ודעתן קלה, בחורי לא תקלת. ואם ההתמודדות בחינוך החילוני קשה, אז בחינוך הדתי המורכבות רבה הרבה יותר. בבית הספר דרור, אמנם לא המיינסטרים של הציונות הדתית, החליטו לא להשאיר את הסוגיות של ההטרדות המיניות והיחס ללהט"בים להורים בלבד או לתלמידים עצמם, והפכו את זה לחלק אינטגרלי מלימודי הליבה. אני צריכה שני מתנדבים. שלום, אני שיווק של פלאפון מאוד טוב, את מעוניינת לקנות? אני לא יודעת, כן. היא באמת רצתה? לא, זה נראה כאילו היא לא רצתה, אבל היא כן אמרה כן, אז אני לא יודעת. עברו 6 חודשים מאז תחילת הקמפיין של Me Too. מה אפשר לעשות כדי לוודא שאנשים מחזרים בצורה שהיא לא מורגשת כהטרדה? תחשוב, אם זה היה הפוך, אם היית שמח לקבל את השריקה הזאת או את הצפירה הזאת. חבר'ה, על מנת ש-Me Too לא ימשיך אלינו, לדור שלכם, אתם חייבים לשנות את סגנון החיזור. אבל זה לא עניין של סגנון חיזור, כי אם מישהו רוצה להטריד, הוא יטריד. נכון. אבל מישהו לא מתכוון להטריד. לכי תדעי. אבל עדיין יהיה כאלה. אז תגידי לו, מה הבא, את רואה את היד שלו, באיזה... לא, מה אתה עושה? מה זה השיעור הזה היה לדעתכם? כאילו... מגדר? אולי זה... פמיניזם? לא. יותר שוויון, זה לא היה, זה לא גלש רק לבנות. הם אמרו שהשיעור הוא על מגדר ועל שוויון, אבל הם מאוד נרתעו מהמילה פמיניזם. אולי פמיניזם זאת עדיין מילה גסה, אבל היא מילה שווה, והיא מילה שצריך לומר אותה. אני דתייה כי אני חושבת שזה חשוב לי. את פמיניסטית? כן. אנחנו פה בבית ספר לוקחים את זה למקום אחר. למקום של שוויון מתוך הדת. יש אנשים דתיים שיראו את זה וישמעו אתכם, והם יגידו, אוי ואבוי, תראו איזה חינוך מזעזע נותנים להם. אוי ואבוי להם. אתה רוצה שכל הזמן יהיה בנים יותר חזקים, בנים יותר זה, בנים יותר זה. פעם, מי בכלל חשב על זה שתהיה טייסת? כאילו, בנות בכלל לא הצביעו. ולאט לאט החלטו להקשיב גם לנו, וכשמקשיבים לנו אנחנו גם מתפתחות. קבלה של הומוסקסואלים ולסביות. יש דברים שאנחנו כבר לא צריכים לעשות, בייחוד לא לסכול אנשים עם נטייה מינית אחרת שהם כנראה לא בחרו את זה. אם נשאל את הרבנים סדן ולוינשטיין, אז את הורסת את המשפחה הישראלית. הבשורה הגדולה של העשור האחרון זה הפמיניזם הדתי. אני חושבת שאני מוציאה תלמידות ותלמידים עם כוח, עם עוצמה, ולא מרסקת אותם. אני חושב שאחד הדברים המרתקים שמתרחשים מסביבנו בשנים האחרונות הוא העובדה שהחשיפה של בני הנוער, הגילאים מאוד מאוד צעירים לנושאים חברתיים משמעותיים ביותר, בעצם מייצרת מצב שמערכת החינוך לא יכולה להתעלם. כי המהפכות קורות מסביבנו במובנים האלה, והמערכת תהיה חייבת להיות יותר גמישה, יותר מהירה, יותר מגיבה, ולקחת ולהיות יותר רגישה גם לדברים שהילדים ובני הנוער מביאים איתם. It's hard, and it's hard.
it's hard rain, they're gonna fall.